גדעון, בוקר טוב. בוקר טוב. גדעון, איך ישנת בלילה, גדעון? נפלא, נפלא. כן? הופה. הנה, דפנה הגיע. או, הגיע מוקדם הבוקר. איזה אישה. כן. אתה לא חושב? חכמה. פלסה. מה העניינים? ברוך השם, קום בשבילך כבוד. יאללה. שלומך. קורן. איך היה הקידוח? על הפנים. טוב, חברים, נראה לי יש פה אי סדר. אי אפשר להתחיל לפזר כספים, צריך להתמקד. אני חושבת שהתפקיד של סמנכ"ל כספים, אנחנו נצטרך להציל קצת סמכויות. ניקח את התפקיד הזה, נעביר אותו לרון. תודה רבה, דפנה. רון הרגיש שאנחנו לא מממשים את כל הפוטנציאל שלו בדיוק, עם התפקיד תודה. של סמנכ"ל משק וחווה. מתרגש אז הנה, מאוד. יש לך תפקיד חדש. תודה רבה. התרגשתי בטירוף. תפקיד מכובד. הרגשתי מנייר לפיד כזה. זה תפקיד גדול, בגדול עליי. אני אף פעם לא הייתי אחראי על כספים, יש לי משרד תמיד. אתה יודע לעבוד עם אקסל? ודאי. לא מתאים, אנחנו בפגישה רצינית. אין לנו זמן, זה לא קריוקי ולא נביא די-ג'יי. עזוב אותנו מאקסל עכשיו. עזוב, לא צריך אקסל ולא וודקות ולא עניינים.